שלום לכולם, שיעור מספר 2 בנושא של קבלת החלטות. בעלי עסקים צריכים לקבל החלטות כל הזמן. והיום אני רוצה לדבר על המשמעות של השקעה למול רווחיות. אנחנו כבעלי עסקים בעצם כל הזמן משקיעים או זמן או מחשבה או אנרגיה או כסף. כל פעולה ופעולה בעסק שלנו מחייבת אותנו להחליט. עכשיו, נדבר היום על השקעה של כסף. כשאנחנו רוכשים משהו, למשל, ציוד למשרד, בדרך כלל אנחנו לא כל כך מתלבטים, אנחנו פשוט רוכשים. אנחנו יודעים שאנחנו צריכים מחשב, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים סמארטפון, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים מיני בר של מים, ובדרך כלל אנחנו לא חושבים על זה. אנחנו פשוט קונים. אבל כשאנחנו חושבים, או כשמתלבטים, אם אנחנו עכשיו צריכים לרכוש שיווק, שירות של שיווק, שם אנחנו מתלבטים. עכשיו, ההתלבטות הזו היא חשובה, היא צריכה להיות, כאשר יש מספר עדכונים, מספר נתונים, שחייבים להתקיים בהתלבטות הזו. למשל, האם ההשקעה שלי היא הוצאה למשהו שיכול להחזיר את עצמו? זאת אומרת, האם אני מסתכלת על כמה אני משקיעה, או מה הפוטנציאל החזר? כלומר, כמה אני מרוויחה? שוב, כמה אני משקיעה, או כמה אני מרוויחה? ברגע שאני מסתכלת על מה הפוטנציאל הרווח שלי, ההשקעה מקבלת כיוון אחר. ולכן לדוגמה, כתיבת תוכן, עיצוב חומרים, ויזואליות, נראות, למידה מקצועית, פרסום ממומן, פרסום בכלל, אלו הם דברים שיכולים לגרום לי בעצם לקחת החלטה נכונה ולדעת שכשאני משקיעה על מנת להרוויח, אוקיי? כשאני משקיעה על מנת להרוויח, על מנת לממש פוטנציאל, אני בעצם מרוויחה. אני גדלה בתוך התהליך הזה, אני לומדת מה שעשיתי, עשיתי נכון, אני מתקנת תוך כדי, אבל אני יודעת שאני יוצרת חשיפה נכונה ומדויקת לעסק שלי, לעסק שלך או שלך. אז אני אסכם את מה שדיברנו פה היום. היום בקבלת ההחלטות צריך לקחת את ההחלטה של השקעה לשיווק, אם זה מביא לי וזה יכול לייצר לי כסף, אם זה יכול להגדיל לי את הפוטנציאל, אז ההשקעה היא לא על בסיס מה הוצאתי, אלא מה זה יכול להכניס לעסק שלי. מאחלת לכולנו השקעות נכונות.